שלום ילדים, אני רוצה להזמין את כולכם למופע של ספורטי. ספורטי, מה יהיה במופע? במופע יהיה כיף חיים וגמבה. גמבה? בשביל מה גמבה? זה טעים בריא וגם יעשה אותך חזק. אז מתי המופע מתחיל? מתחיל עכשיו, תבואו. רגע, אני גמבה. לשחק, לרקוד, להזיז את הגוף, מיד אני מרגיש שלוף. אני גם חזק וגם שמח, כל הגוף פשוט זורח. להיות ספורטי זה כיף גדול, אני גם בריא וגם יכול